אוקיי, אנחנו מקליטים. אוקיי. אז רציתי לפתוח היום ולהגיד משהו על עניין אקטואלי שאף אחד מאיתנו בארץ ובעולם לא יכול להתחמק ממנו, וזה ימי הקורונה. אנחנו ברדיו, בעיתונות, שומעים יום יום, שעה שעה, ועלה בדעתי, מכיוון שאני עוסק בימים אלה בקצטניק, בעבר פרסמתי שני ספרים על כתביו על השואה, ובעתיד אני מתכנן ביחד עם קולגה לכתוב ספר לא על קצטניק, אלא על מי שהוא היה לפני השואה, כאשר שמו לא היה קצטניק, אלא יחיאל פיינר. האם שלמה ויאיר שמעו את השם יחיאל פיינר אי פעם? לא, אני לא שמעתי. זהו. אני חושב זהו. ששמעתי את השם הזה בשעת משפט אייכמן. יפה. יפה. וזכור לך מה הקשר בין יחיאל פיינר לקצטניק? לא. אוקיי. אז זה מה שאמרתי לאדם לפני שהגעתם. מכיוון שיחיאל פיינר הוא שמו האמיתי של קצטניק, ומכיוון שיחיאל פיינר לפני השואה היה משורר ביידיש, היה נציג צעירי פועלי אגודת ישראל בפולין, והיה עיתונאי בנוסף למשורר, אמרתי לאדם קודם שאני יודע שאת זה אף אחד לא יודע. ומכיוון שזה היה נכון וזה היה קיים, ויחיאל פיינר פרסם מאמרים בעיתונות יידיש בפולין בין המלחמות, ופרסם ספר שירים ב-1931 בשם צווי וצוונציק, ולא רק שירים, אלא גם כתב מבוא לשירים. ובמבוא הוא התייחס למציאות בפולין ובעולם בסוף שנות ה-20 וראשית שנות ה-30. הוא הגיב לזמנו אז. ומכיוון שקצטניק הגיב לזמנו בגטאות ומחנות, גם בזמן אמת. מה שאני מנסה לעשות עם קולגה, שגם כתבה דוקטורט על קצטניק, שיופיע בקרוב במפעל דוב סדן, דוקטורט שהוגש לאוניברסיטת בר אילן, בשם הפסידונים קצטניק, כי זה שם עת, הפסידונים קצטניק והאחר. ומכיוון שגם אני ובעיקר הקולגה הזאת שבזמן שכתבה את הדוקטורט על המשמעות של הפסידונים קצטניק ועל הסיבה למה בספרות ישראל ובספרות העולם סופרים חותמים לא בשמם האמיתי אלא בשמות עת, גם במדעי יהדות וגם בספרות העולם. ותוך כדי שהיא כתבה את אספה חומר לדוקטורט, מצאה עשרות
טקסטים ביידיש ומאמרים שפורסמו בעיתונות יידיש בפולין בין שתי מלחמות העולם. הרי שהגיוני הוא שנכין ספר בעתיד על כתבי יחיאל פיינר ביידיש, נוסיף לזה תרגום לעברית בשביל הקורא העברי, והקשר בין הכתבים האלה לכתבים על השואה של קצת. אך תוך כדי העבודה בשנה האחרונה על איסוף חומר לספר הזה, פתאום חשבתי לאחרונה שאני עושה את זה בימי קורונה. ואני מניח שאתם תסכימו איתי שכולנו, אם אנחנו מודעים או לא, אנחנו חיים זה כבר 8 חודשים בטראומה, שיש לה כל מיני אספקטים יומיומיים, אבל אין ספק שאנחנו חיים תקופה לגמרי יוצאת דופן מכל מה שהכרנו במשך חיינו. ואז חשבתי מה זה טראומה. הרי גם השואה, אף על פי שכולנו זכינו לא לחיות שם, אבל מי שחי שם גם עבר טראומה, עם כל ההבדלים העצומים שיש בין להיות אסיר במחנות נאצים ובגטאות לבין לחיות בימינו את הטראומה של ימי קורונה. אבל התחלתי לראות שיש אלמנטים בתוך ההגדרה הפורמלית של טראומה שהם משותפים. אני לא פסיכולוג ואני לא מומחה לטראומות, אבל חיפשתי קצת את ההגדרה המקצועית של טראומה, ואחת המילים המשותפות בין החוויות הטראומטיות אז ועכשיו, שוב, עם כל ההבדלים, זה החרדה. בצרפתית, חרדה, הסבירו לי, אומרים אנגואס. ואני שלמדתי צרפתית בתיכון, אבל סיפרתי לכם אולי ש... בהיותי שם כמעט היהודי היחיד בתיכון בבואנוס איירס, ביחד עם גויים שעשו את המוות למורה לצרפתית, אדם קרבי אותו, 3 שנים למדנו צרפתית, ובשנה השלישית הרגנו אותה. מה פירוש הרגנו אותה? אני מבית טוב, וחינכו אותי שאתה לא משגע את המורים שלך, אתה מכבד אותם, אבל החברים שלי בכיתה הגויים עשו לה את המוות, לא נתנו אותה ללמד, ובשנה השלישית הושפזה ומתה. היא לא הייתה אישה צעירה. ולכן הרבה צרפתית לא נשאר לי. אולי חצי שיר פה, חצי שיר שם, מהשירה הצרפתית
שנאלצנו ללמוד בעל פה. אבל המילה אנגואס, כאחד הביטוי, כאחד הסינונימים או תרגומים של חרדה, הזכיר לי את הספרדית שעליה חונכתי בתיכון בארגנטינה. חרדה בספרדית זה אותו שורש, אנגוסטיה. כן, מי שיודע קצת ספרדית. ומה זה אנגוסטיה? עד כמה שאני יודע ספרדית, אני יודע, כי 19 שנה הייתי בארגנטינה. זוהי הרגשה עמומה שאתה לא יודע מה קורה איתך, מה יקרה איתך, איך אתה צריך להתייחס למה שקורה לך, הרגשה של איזה לחץ בלב, חוסר בהירות, חרדה. ותסכימו איתי, אני מקווה, שאם אנחנו מודעים או לא מודעים, כשאנחנו שומעים יום יום, שעה שעה, אתמול מתו 25 איש, ויש 1719 מתים מקורונה, וכל יום אנחנו אפופים, מתים, ואני בטוח שכל אחד מאיתנו, או שמכיר אישית, או ששמע מאנשים קרובים, על אנשים שנפטרו מקורונה, ואני משער לעצמי, כי לא היינו בשואה, אבל מי שחי בשואה, היה משהו דומה, שאתה אפוף, הרגשה כזאת, גם לגבי אלה שסובבים אותך, וגם לגבי הגורל של עצמך. וכאשר אומרים שמגיל 70 ואילך, כן, אתה מועמד עם יותר סיכונים וכו', כל הדברים הקטנים האלה, אם נרצה או לא נרצה, חייב שיחדיעו לתת מודע של כולנו קצת חרדה. עכשיו, איך, האם חשבתם, רגע, אני שואל, האם אתם מסכימים עד עכשיו, או שאני רואה פנטזיות? ברור שישנה חרדה. אוקיי. עכשיו, השאלה שאני מכוון לקצטניק וליחיאל פיינר, אבל נגיע לזה. עכשיו השאלה שלי היא, האם חשבתם כל אחד לעצמו כיצד אנחנו באופן מודע או באופן לא מודע מתמודדים עם החרדה? אני חשבתי, ואני, כשאני מסתכל מה אני עושה זה 8 חודשים, בימי קורונה, האמת שאני עושה אותו דבר שעשיתי לפני ימי קורונה, מנסה לעבוד כמה שיותר, אבל כל יום שאני מצליח לעבוד בין 8 ל-10 שעות, כמעט רצופות, אני מרגיש שאני מחלץ את עצמי מתוך החרדה, כי אני מעביר את עצמי לעולמות אחרים, לזמנים אחרים, לבעיות אחרות, ליצירתיות. ואני חושב שזה עוזר. עכשיו, בא קצטניק, שעליו כתבתי 2 ספרים, לא אחד.
ובדקתי את העניין, מהי הספרות שהוא כתב על השואה אחרי המלחמה? מה זה היה בשבילו כתגובה למה שהוא עבר? מה זה נותן לו ומה זה גרם לו? במילים אחרות, ההנחה היא שאף אחד מניצולי השואה לא יצא אחרי המלחמה בלי אפקטים של הטראומה של מה שהם חוו בזמן השואה. השאלה שאני שואל את עצמי, מה גרמה הטראומה של להיות אסיר מחנות וגטאות אצל קצטניק במשך ימי השואה? מה גרם לו כבן אדם? מתוך זה שאני כתבתי עליו שני ספרים, אני יכול להביא דוגמה קונקרטית אחת של מה שיחיאל דינור, שזה שמו כיום, שמו אחרי המלחמה, מה שהוא כתב על עצמו כקצת. והמסמך הזה נמצא בארכיון יחיאל דינור במכון בתל אביב, במכון גנזים. ויש שם קוריקולום ויטה. המונח הלטיני הזה מעין תולדות חיים. שהוא כתב אחרי המלחמה, וזה קוריקולום ויטה של קצטניק, לא של יחיאל פיינר ולא של יחיאל דינור. ושם הוא כותב, ב-1943, באושוויץ, נולד המחבר קצטניק, שמספרו, כן, כבר לא, אני, מרוב שאני ראיתי את המספר וזכרתי, שכחתי אותו, כן? נותן את המספר שחרוט על זרוע השמאלית, כן? ויותר מפעם ויותר מפעמיים, יותר משלוש ויותר מארבע, יחיאל דינור לא פסק מלהגיד שיחיאל פיינר, שמו האמיתי מתקופת בשתי מלחמות העולם, מת. ובאחד המאמרים שלו הוא אומר, יחיאל פיינר מת ביחד עם שניים מחבריו המשוררים בשתי מלחמות העולם, שהם היו ביחד, וככה הם קראו לעצמם, המזומן, כן? שלושה מזומן, המונח של ברכת המזון, שאפשר לברך רק כששלושה גברים יושבים לשולחן. הם היו שלושה משוררים, אלימלך שטייר, שנספה בשואה, ושמואל נדלר, ששניהם ביחד עם יחיאל פיינר, היו חבורה שקראו זה לזה את השירים שלהם בלודג' בסוף שנות ה-20. החידה שאני מנסה
אם לא לפתור, אז לפחות לתת לה הסבר מדוע יחיאל דינור א' כתב את הקוריקולום ויטאי שקצטניק נולד באושוויץ ב-1943, מדוע יחיאל דינור אחרי המלחמה היה לו תעודה של עיתונאי, כי הוא פרסם בעיתונות, נסע לניו יורק. על כל זה הוא מספר, ואני לא ממציא שום דבר. נסע לניו יורק לספריית הקונגרס. לא, סליחה, לניו יורק, לניו יורק פאבליק לייברי. והוא רואה שם, זה היה בשנות ה-50, של המאה שעברה, והוא רואה שם תערוכה על סופרים שנספו בשואה. והוא רואה שולחן עם זכוכית, ומתחת לזכוכית הוא רואה את השיר שלו, את הספר השירים שלו, צבי וצוונציק, ספר השירים שיצא ב-1931, וההסבר אומר, זהו ספר שירים של המשורר יחיאל פיינר שנספה בשואה. כי אז לא ידעו שיחיאל פיינר הוא קצטניק ושהוא חי. מה עשתה הקצטניק? אנחנו מדברים עכשיו על עובדות. בגלל שהייתה לו תעודת עיתונאי, ביקש להוציא את ספר השירים מתוך השולחן התצוגה, כדי כאילו לכתוב על זה, לעיין בזה, שם את זה בכיס, עזב את המקום ושרף את הספר. דבר הזוי, אבל זה מה שהוא עשה. אחר כך, כשהוא חזר לארץ, נודע לו מפי אירן ליטווין, שהוא כיום מומחה למוזיקה ברדיו, עושה תוכניות מוזיקה, ואז הוא היה כנראה חייל בצהל, נודע לו מפי אירן ליטווין, שבספרייה הלאומית בירושלים יש הספר צבי וצוונציק. ואז מספרת לי טובה זוגתי שתחיה, שבאותם ימים, ב-1993, עבדה בספרייה הלאומית במחלקה של שיקום כתבי יד. היא סיפרה לי מה שקרה, כי היא הייתה שם. הגיע קצטניק שכבר היה מפורסם, זה היה דצמבר, חורף, עם מעיל ארוך של חורף, ביחד עם קצין בצהל, אולי זה היה אירן ליטין, אני לא ביררתי, הוא ניגש לאחת המחלקות ואמר שהוא רוצה לראות, הוא קצטניק, רוצה לראות את הספר צבי וצוונציק של המשורר יחיאל פיינר. אז כבר יכלו לדעת, כי קצטניק הופיע במשפט אייכמן ב-61, ואז התגלה לראשונה שהוא יחיאל פיינר. אבל לא כולם ידעו, הוא גם לא טרח מעבר למשפט לגלות את זה. הראו לו את הספר, הביא אותו מהמחסן, הוא מספר את אשתי וגם אחרים שהיו שם,
שם את זה בכיס, הפנה עורף לעובדי הספרייה והלך. ואנשים מזועזעים, התחילו לרדוף אחריו, רגע, אבל לא העזו לעצור אותו. ואחרי שבוע, מנהל המחסן, ששם היה הספר, ומנהל המחסן היה פעם תלמיד שלי, קיבל מכתב של קצטניק עם חתיכות גזורות של הספר במספריים, הוא הרס את הספר, חתך אותו לחתיכות, מכתב הסבר למה הוא עשה את זה. כביכול. אני סיפרתי לכם כמה עובדות כדי להדגיש עד כמה ספר שירים ביידיש שפורסם 8 שנים לפני התחלת מלחמת העולם השנייה. הפך לנושא אצל קצטניק, אצל יחיאל דינור, המיועד להשמדה. ושנים טובות אני לא ידעתי כיצד לפרש את המעשה. יחיאל דינור הוא אדם שפוי. עד כמה שאני מבין בנורמליות, כן, עם כל הטראומות שהוא עבר, והוא עבר הרבה טראומה. הוא אחרי המלחמה, כפי שהוא בעצמו מספר, הוא נשבע. יש בספר שלו ביידיש דישווה, הוא נשבע שמרגע השחרור ואילך, כל הזמן יוקדש אצלו לספר מה קרה בשואה. וזה מה שהוא עשה. הוא פרסם 6 ספרים על השואה. הספר הראשון שלו, הוא כתב אותו כפליט, התחיל לכתוב אותו עוד בנפולי כפליט, ביידיש. וכתב היד ישנו, ולא פורסם עד היום. ואם אני אזכה, אני הכנתי אותו לדפוס. אבל עוד לא פרסמתי אותו. זה סלמנדרה? זה סלמנדרה. עכשיו, סלמנדרה, אני כמובן חיפשתי את הנוסח הכי קרוב למקור. כמובן שבמשך השנים סלמנדרה תורגם לעברית, וזה מה שהקהל מכיר. אבל זה לא רק שתורגם לעברית. תורגם ממש סמוך לכתב, להשלמת כתיבתו ביידיש, ופורסם לראשונה בעברית בסוף 1946. ועם השנים הופיעו 9 מהדורות בחייו של קצטניק, ובכולם חלו שינויים בעברית שהרחיקו את העדות המקורית מ
מהנוסח המקורי של סלמנדרה ביידיש. לכן חשוב לפרסם את מה שהכי קרוב למקור ביידיש. למה אני אומר מה שהכי קרוב ולא כתב היד המקורי ממש? כי כתב היד המקורי ביידיש עבד, אבל יש לנו ויש לי, וקסטניק נתן לי את זה, העתקה מכנוגרפית במכונת כתיבה של מישהי שאת שמה אני לא יודע, שדינו אמר לי שהיא העתיקה מכתב היד את המקור. אני השוויתי את הנוסח הכי מקורי של סלמנדרה ביידיש עם התרגומים לעברית, וההבדלים הם עצומים, ואפשר לראות שהנוסח ביידיש שבידינו בהעתקה ממכונת כתיבה, זהו נוסח שעדיין לא אורגן סופית לפרסום. הפיסוק שם הוא פראי, יש כל מיני סימנים שזה מאוד קרוב לכתב יד לפני שמכינים אותו לדפוס. אני יודע מתוך כל העדויות שאספתי וגם מקצטניק עצמו, משיחות איתו, אני שוחחתי 7 שנים עם קצטניק בחייו, ודקות, ואז כבר לא ראיתי, אבל שוחחתי איתו בטלפון, ודקות אחרי השיחה, כל שיחה, מיד ביקשתי מאסיסטנטים שלי, הכתבתי להם את השיחה. וכל ציטוט של מה שקצטניק אמר לי, ביקשתי להדגיש את זה בבולד. וכאשר פרסמתי את הספר כמשיח לפי תומו, השיחות עם קצטניק ב-2003, רואים בספר מה שאני מוסר שקצטניק אמר לי בבולד. ומה שאני אמרתי או חשבתי בזמן השיחה איתו באות רגילה. אז אפשר לעקוב אחרי התיעוד בעל פה, כן? על ידי השוני בגודל האותיות. היו לי במשך 7 שנים כ-40 שיחות איתו. שיחות שהתקיימו לפעמים במשך 15 דקות, חצי שעה, לפעמים שעה שלמה, ואני ניסיתי למעט בשאלות ולתת לו לדבר. וכל השיחות האלה עזרו לי אחר כך לפרסום 2 ספריו, ספריי, על יצירתו על השואה. אבל עדיין החידה, למה הוא לא חתם בשמו יחיאל פיינר על הספרים שלו על השואה, ונאלץ, הוא כנראה נאלץ, הוא חשב שזה הנכון לעשות, לחתום בשם העת קצטניק עם המספר, כן? משהו כמו 1,035,633, המספר שהוא קיבל באושוויץ, וזהו המספר שהוא קיבל באושוויץ. למה? מכיוון שיש ספר של חוקרת פולניה על מה שקרה עם המשלוחים
של יהודי פולין לאושוויץ. נכון. והמשלוח של קצטניק שנשלח לאושוויץ, אם אני זוכר, בחמישי באוגוסט 43, אם אני לא טועה. תיאור המשלוח והמספרים שטבעו על יד המשלוח מסוסנוביץ', שמשם בקצטניק. אחד המספרים האחרונים בשורה של אלה שקיבלו, זה המספר שלו. והמספר שלו גם מופיע בדוקומנטים אחרים, כאשר שלחו אותו מאושוויץ למחנה לוויין של אושוויץ בשם גינטר גרובה, ושם הביאו אותו בפרך בבניית מבנים לאחסון פחם, ויש שם כ-180 דפי דוח על היהודים שהעבידו אותם, ולא נתנו שמות אלא המספרים של העובדים, ושם נמצא המספר שלו, ועדויות אחרות מספרות מה הוא עשה שם. אז השאלה, למה הוא לא חתם בשמו האמיתי? ועל זה, עם השאלה הזאת, יתמודד הספר הבא. כן? שאולי נקרא לו כתבי חייו ויצירתו של יחיאל פיינר בפולין, ביידיש, בין שתי מלחמות העולם. זה היה רק מבוא. יש שאלות, לא חייבות להיות, אבל... כן, אתה מדבר על חייו ויצירתו בין שתי המלחמות, כן. אבל אתה בעצם מדבר, זאת אומרת, את שינוי השם הוא עשה אחר כך. נכון. אז מה השאלה? אם אתה רוצה, אם אתה רוצה לפתור תעלומה, חידה או משהו כזה, אז אתה לוקח את הדברים אחורה ולא קדימה. אוקיי. כך נדמה לי. אתה שואל, תרשה לי לנסח את השאלה שלך ככה. אם אתה רוצה, יחיאל שיינטוך, לפתור חידה, כמו שאמרת, איזו מין מתודה היא זאת ללכת אחורה ולא קדימה. נכון. דחתי נכון? נכון. אוקיי. אדם, עוד מישהו יצטרף? כן, כן, אני, פרופסור, אני יכולה לדבר על קצטניק. אני מצאתי עכשיו באינטרנט פולנית, יש רק... ספר בית בובות. בית הבובות. כן, כן. זה היה מתרגל, מתורגם. כן, מתורגם. אבל אין לי the other, we don't have the other, only the בית בובות. מה זה the other? הספרים האחרים. כן. אין לך הספרים האחרים, בסדר. מתי הגעת? הרבה זמן? שמעת מה שאמרנו? או שהגעת רק עכשיו? עכשיו. אוקיי. טוב, אז דיברנו הרבה. אני הייתה ברומס. לא, אני from beginning, אבל אני רציתי לדבר שעכשיו אני, the first time I was listening about the קצטניק like the professor spoke, because usually we don't talk about the קצטניק in any Yiddish lecture. I don't know why, but first time. זה מה שאני אומר כל הזמן. שיש חור בתרבות, לא מדברים
על קצ... מדברים על קצה תיק, אבל אתם רוצים שאגיד לכם איך? זאת, מה הפתולוגיה שאמרתי לאדם קודם בהתחלה? ברגע שלא יודעים כלום עליו, ברגע שלא יודעים יידיש ולא יכולים לקרוא את הספרים שלו, ברגע שקוראים את הספרים שלו ולא מבינים על מה הוא כותב, כי לא מכירים את ההיסטוריה של השואה, ולא מכירים את ה, את, את, את הגטו ש, את הגטאות של, והמחנות שהוא היה, ברגע שיש וקום, וקום אינטלקטואלי, אז הוואקום הזה מתמלא בשטויות ובדברים לא נכונים, והפתולוגיה חוגגת. אגב, אני מוכרח להגיד... סליחה, אפשר לי, the Yiddish center, all the teachers are going, maybe, I don't know, but we had the program of the other way. We never spoke about the such a literature and something like that. I'm sorry, but... אדם, מה רצית להגיד? שאנחנו כן למדנו על קצטניק. מי זה אנחנו? אנחנו זה באוניברסיטה, אנחנו קראנו את בית הבובות. עם מי? מי לימד? חנה פולין גלאי. יפה, אז זה דבר חדש. זאת אומרת, מהזמן האחרון, מכיוון שחנה פולין גלאי מלמדת בתל אביב בשנתיים האחרונות. ודווקא בתיכון כן דיברו עליו, אבל אתה אמרת ששמעת על המורה שלי, כן? מי היה המורה? קראו לו מוריס זילקה. כן, זילקה. נכון, זילקה כתב או עבודה סמינריונית, עבודה סמינריונית על קצטניק, אבל זה הכל עד כמה שאני יודע. זאת אומרת, מה שהוא לימד אתכם, זה היה עד הגבול של מה שהוא למד בשביל העבודה הסמינריונית, עד כמה שאני מבין. אני לא בטוח שהוא המשיך. תראו, אני רוצה להגיד דבר כזה. להכיר את כתבי קצטניק, ולהבין על מה הוא כותב, זה גם לדעת את ההיסטוריה של השואה במקומות שקצטניק היה, וההיסטוריה של השואה בכלל. כל הדברים האלה, אי אפשר ללמוד אותם בבת אחת, out of the blue, ובזמן קצת. קצטניק זה נושא מאוד מסובך בגלל השואה. אני לא אומר שפה ושם לא לימדו על קצטניק באוניברסיטה, מעט מאוד, אבל כן, ובתיכון פחות, אני לא אומר שלא היה שום דבר, אבל מי שיתעניין במערכת החינוך, במשרד החינוך, להסתכל מה מקום ההוראה של קצטניק, אני חושב שהוא יגלה מהר מאוד, שאולי יש מורה אחד או שניים שמתעניינים, אבל זה לא קיים בתוכנית של משרד החינוך. מה אתה אומר, אדם? לא, אני קודם כל... מוכרח להגיד שזה, זה חשוב להגיד שהוא אמר לנו מי זה, כי אנחנו יכולנו לזהות אחרי זה מי זה, אבל בתוך המסגרת של האוניברסיטה, ואני מקווה שאני לא שם פה איזשהו נושא שצריך להתווכח עליו, אנחנו למדנו בתיכון שקצטניק נתפס באמת כמר שואה, כהבן אדם שהציג לתרבות הישראלית מה הייתה השואה, וכשהגעתי לאוניברסיטה, היה את המשפט של חנה, אתם יודעים הרי שמה שכתוב פה לא בהכרח קרה. ולי היה רגע של מה? רגע, המשפט של מי? של חנה. איזה חנה? חנה פולין גלאי, באוניברסיטה.
אז היא אמרה שמה שכתוב אצל קצטיק לא בדיוק קרה? לאו דווקא קרה. אוקיי, אז אני טוען, כמי שפרסם שני ספרים על קצטיק, אני לא מתווכח, כמי שכתב שני ספרים על קצטיק, ובאחד מהם כתב שאין כמעט דבר שקצטיק מתאר שהוא לא היה עד לו. אני אומר את ההפך ממה שחנה פולין גלי אומרת. זה לא עניין לוויכוח, זה עכשיו לשיפוטם של כל אלה שינסו להתעמק יותר בדברי קצטיק. זה היה בשבילי, מה שאמרת עכשיו, הפתעה. זאת אומרת, הגישה של הוראת קצטיק בקורס ששמעת, זה שמה שהוא כותב, הוא ממציא? הרעיון היה להסתכל על קצטיק בתור סופר. כלומר, להסתכל על היצירות שלו בתור ספרות, ולאו דווקא בתור יומנאות. אוקיי, אז זה מתנגש, ואני שוב לא מתווכח, זה מתנגש עם דברי קצטניק במשפט אייכמן. במשפט אייכמן, השלוש דקות שהוא הספיק להעיד לפני שהוא התעלף, הוא אמר, אני לא סופר, זה עומד בניגוד השאלה אם חנה פולין התייחסה לזה, הוא אמר, אני לא סופר, אני כרוניקאי. אני כתבתי את הכרוניקה של מה שקרה בשואה. אפשר לקבל מה שהוא אומר או לא, אבל אם לא מקבלים מה שהוא אומר, צריך להוכיח שהוא לא אומר אמת. כלומר, יש היו הוכחות בשיעור, אני לא חושב שזה המקום שלי להיכנס אליהם עכשיו. היו הוכחות. בסדר. יש לנו כאן נושא מעניין למחשבה, שהדרך איך שמלמדים היום באוניברסיטת תל אביב את כתבי קצטניק, היא דרך שאני, כמי שפרסם שני ספרים על קצטניק, חולק עליה לגמרי. זה נכון, רגע, זה נכון שמה שקצטניק, כשהוא כותב את שני ספרה, את שישה ספרה על השואה, מתאר לדעתי מתוך ניסיון אישי, מכיוון שהוא לא ייתכן שהוא חווה כל דקה וכל שנייה מה שהוא מתאר, אין ספק שהוא סופר במידה והוא ממלא פערים של מה שהוא מתאר. אבל לדעתי, וזו דעתי רק, כל מה שהוא מספר, כמעט, מבוסס על דברים קונקרטיים שהוא נתן להם צורה ספרותית. אבל להתעלם מהגרעין הקונקרטי, זה לדעתי לעשות עוול לקצטניק כסופר. טוב. נחזור רק לעניין של למה יחיאל פיינר מת לפי קצטיק בשואה, ולמה הוא חתם כקצטיק על הספרים, על השואה. אלא אם כן יש עוד איזו שאלה. אתם עכשיו ארבעה, אדם, שלמה, יאיר ואנה, ובלה. אני גם נכנסתי, הצטרפתי ב-6:20. ועכשיו מה השעה? היום אני חיה. בדיוק. היום הגעת בזמן, אנה. כן, נכון, גם אני. בסדר, אז בלה. היה לי פקק בין הסלון לבין המחשב. במילים אחרות, שכחתי את עצמי. לפני שנמשיך, אני רוצה בכל זאת לשאול, יהודית לא הייתה בפעם שעברה וגם כן, היום. כן, יהודית שלחה לי מסרון לפני השיעור, שראיתי אותו רק כשהצטרפתי, היא לא מרגישה טוב, והיא לא יכולה להצטרף, והיא לא יודעת מתי היא תוכל, והיא מוסרת לכולם דרישת שלום וחג שמח.
אוקיי, אז אדם, אם תמצא שנייה או רגע אחר כך, תמסור לבת שלום מאיתנו, ושתרגיש טוב ותוכל לבוא. כעד סוף השיעור, אני אשמח אם נכתוב לה משהו ביחד. בסדר, בסדר גמור. פרופסור, אני מצאתי מה זה שישקה בפרץ. אנחנו מדברים על שישקה, כן? This in gold, השישקה, זה חיה. אני מצאתי, יש ספר פולנית, אני מצאתי בית שלי, in בית שלי, יידיש, יידישה, סלנג פולנית, גרמנית סלנג, נו. שישקה, נכון, עכשיו אנחנו מדברים, אבל זה לא שישקה, אנחנו מדברים שיחה, אבל זה שישקה, שיחה, זה יש, למשל, השישקה בי דיגנובים איז לקטנס גבורן ברוש ויזוקה. שישקה it's mean somebody important, somebody כן, אנחנו הסברנו את זה, בפעם שאנחנו אמרנו את זה. כן, אבל זה שישקה existed before, לפני מלחמה, וגם עכשיו, זה פולנית, רוסית, אוקראינית. וממה שאת אמרת, שזה גם חלק משפת העולם התחתון. אבל זה משמעות נוספת, כן? זה היה קיים ביידיש כבר לפני, טוב, עולם תחתון, אנחנו יודעים שכבר באמצע המאה ה-19, כן? אז יכול להיות שלא נעשה עכשיו מחקר פילולוגי, האם זה בא משפת העולם התחתון, אבל המשמעות היא מישהו חשוב, כן? אבל מכיוון שהמילה שישקה היא מילה מטאפורית, מפני שמדובר על אצטרובל, על איזה פרי או על איזה פרי שעל עץ, מכיוון שזוהי שפה מטאפורית להגיד אדם חשוב, יכול להיות שזה בא מעולם התחתון. כן. אוקיי. אני בכל זאת רוצה לחזור לעניין ההסבר מדוע קצטניק חתם כקצטניק ולא כיחיאל פיין. אני יכול לדבר על זה שעות, אבל אני לא אעשה את זה. אני אנסה לקצר. התחלתי ואמרתי היום שהתחלתי לחשוב מדוע קצטניק ולא יחיאל פיינר חותם על הספרים שלו על השואה, כאשר שמתי לב שאני בימים אלה כותב דברים על השואה ומכין ספר חדש על יחיאל פיינר בימי קורונה. ואמרתי שכולנו, כולל אני כמובן, מתחילים להבין מה זה anxiety, מה זה angst בגרמנית, מה זה חרדה, מה זה טראומה. ואז אני בא ואומר, כאשר מצאתי אני, ומוניק דהן מצא, כמו שאמרתי, עשרות מאמרים בעיתונות יידיש בין המלחמות בפולין של יחיאל פיינר, ובשנה האחרונה קראתי את זה ביחד איתה, לימדתי את מוניק דהן לקרוא ביידיש, היא לא ידעה, היא תלמידה חרוצה, אז היא קוראת, אז ברגע שאני קורא, שהיא קוראת, אני מתרגם והיא רושמת, ויש לנו כבר טיוטה ראשונית של כל השירים
של 22 שהוא פרסם ב-31, ויש לנו טיוטה ראשונית של המבוא לספר השירים 22, ויש לנו טיוטה ראשונית של חלק מעשרות המאמרים שיחיאל פיינר פרסם בעיתונות יידיש לפני השואה. והשאלה ששאלתי את עצמי, האם בכתבי יחיאל פיינר ביידיש יש, גם בשירים, גם במאמרים, האם יש ביטוי לטראומה שלו כיהודי? כיהודי שחי בין גויים בפולין. והנה, ביותר משיר אחד, הוא מדבר, בלי להגיד את המילה, על אנטישמיות הפולנית בשתי מלחמות העולם. והוא מדבר על הכלבים שבמקום לקחת בפה שלהם עצם ללקק או לאכול אותה מתוך ההשפעה, הם נועצים שיניים בו כיהודי. ואני אמרתי, זה פירוש שלי, אבל הוא קשור לעניין של טראומה. אני אמרתי, האנטישמיות, לחיות בין גויים, האם זאת לא, כשזה בא לידי ביטוי בתוך השירים שלו, זה לא ביטוי של טראומה? ואמרתי יותר מזה, יכול להיות שאני לא צודק עם הפירוש שלי, אבל אמרתי, יחיאל פיינר היה בחור ישיבה. הוא מגיל 4, ואת הביוגרפיה שלו חקרתי, מה שאני אומר לכם אלה עובדות. מגיל 4 הוא למד בחדר עם רב ברישל שהיה המלמד שלו, ומגיל 8 הוא למד תורה אצל הרב פרומר, שכונה הקוז'י גלובר, שמאוחר יותר היה מורה בישיבת חכמי לובלין, שיחיאל פיינר היה בה תלמיד. ומה למדו בישיבה, ומה למדו בני תורה? והוא היה שייך לצעירי אגודת ישראל. ואפילו בביוגרפיה שלו אנחנו יודעים שבגיל, תוכל לחשוב, 20, ראשית שנות ה-20 שלו, הוא פרסם מאמרים בעיתונות יידיש כנציג תגרי פועלי אגודת ישראל. ואנחנו יודעים, מתוך החומר שאספתי בעבר, שיחיאל פיינר היה פעיל בחבורה של עוד שני משוררים מצעירי אגודת ישראל שהיו פתוחים לספרות העולם.
אחד מהם, אלימלך שטייר, צעיר אורתודוקסי, ידע גרמנית והכיר את הספרות הגרמנית, בניגוד לסטריאוטיפ שלנו שחרדים לא מכירים. אז אלימלך שטייר ידע והכיר וקרא, ושמואל נדלר, שלמד בישיבת חכמי לובלין עם יחיאל פיינר, והיה מומחה לספרות צרפתית, עד כדי כך שבפגישות שלהם, שלושת החברים, על יד גג בלודג' בסוף שנות ה-20, כאשר קראו אלה לאלה ספרות, בספר השירים של יחיאל פיינר, שהופיע ב-31, יש טריולטים שיחיאל פיינר כתב, וטריולט זו יצורה מתוך השירה הצרפתית. וסונטים. זאת אומרת, יחיאל פיינר וחבורת חבריו הצעירים, מתוך אגודת ישראל, היו זן שהיה פתוח לספרות העולם. יש עוד הוכחות, אני לא רוצה להרחיב את הדברים יותר מדי. כן? וכל זה, קצטניק מחק במחי יד כאשר הוא בא לכתוב על השואה. ועד כדי כך, הוא רצה להתבדל מחייו ויצירתו של יחיאל פיינר, שכמו שאמרתי קודם, לא יודע מי היה ומי לא היה, הוא שרף איפה שיכול עותקים של צביון צוונציק. אבל לא רק זאת, הוא סירב, ואנחנו יודעים את זה מתעודות היסטוריות, הוא סירב אפילו להיפגש עם אנשים שהכירו אותו מפולין, מסוסנוביץ' לפני השואה. הוא ניסה לא להיפגש עם מי שהיה העורך הראשון שלו בעיתון בפולין, בסוסנוביץ', כשהוא בא להציע לו בגיל 18 שירים, ושהאיש גר בארץ והיה אדם חשוב במחלקת תרבות בסוכנות, סירב להיפגש איתו כדי לא לדבר על יחיאל פיינר. הוא סירב, וזה סיפר לי קרוב שלו, שהוא כיום חסיד גור, כן, ואיש בקרת איכות בכמה מפעלים חשובים בארץ, לבוש בשטריימל וקפוטה, שולם ברוך ז'יטלני, גר בחיפה, פגשתי אותו אישית, בא אליי לאוניברסיטה. קצטניק סירב לדבר איתו, הוא בן של בת דודה של קצטניק, הוא סירב לפגוש אותו כדי לא לעורר דיבור על תקופת יחיאל פיינר שבחייו. מה זה? זה מה שאני שואל את עצמי. והתשובה שלי, מהר ובקיצור, היא כזאת. קודם ההשערה שלי, אחר כך איך זה מתבטא ב
בהתבטאויות של יחיאל דינור. אילו קצדניק היה חותם על הספרים שלו על השואה בשם יחיאל פיינר, אני עכשיו מנסה להיכנס לתודעה שלו, אם זה נכון שזה היה כך, אני לא יודע, אבל היא כאילו לרגע נכנס מתוך שאני מכיר, כי פרסמתי שני ספרים שלו על השואה, מה שאני מכיר על סמך התיעוד שאספתי, אני מנסה לחשוב כמוהו. אם הוא היה חותם על הספרים שלו על השואה, בשם יחיאל פיינר, הספרים שלו היו קודם כל עדות אישית של 1 מ-6 מיליון על מה שקרה לו אישית, והוא היה מפספס משימה פי 1,000 יותר גדולה, וזה לתאר מה קרה בשואה לעם היהודי, לא מזווית הראייה של יחיאל פיינר אחד, אפילו אם הוא היה משורר לפני השואה. המשימה הייתה של קצטניק בשואה, או של יחיאל דינור אחרי השואה, הרבה יותר גדולה, לא לפרסם ספרים איך הוא חווה את השואה. המשימה שלו היא משימה של סופר גדול שצריך לחפש דרך להשאיר לדורות עדות על מה שקרה לעם היהודי דרך הספרות. ואני אצטט מכתב אחד שמצאתי, ודווקא לפני יום יומיים חזרתי ועיינתי בו, של אדם ששמו אייזיק רמבה, עיתונאי ופובליציסט שחי בתל אביב, והיה מזכירו של ז'בוטינסקי, ואחרי מותו של ז'בוטינסקי, ואחרי שהוא הגיע לתל אביב, היה נאמן של בני ברית, של התנועה של ז'בוטינסקי, ואפשר למצוא את כתביו במכון ז'בוטינסקי בתל אביב. אותו אייזיק רמבה כתב מכתב לקצטניק, ליחיאל דינור, לאחר שהוא קרא, אם אני לא טועה, את בית הבובות. ובמכתב הזה הוא כותב לו שהוא חייב להגיב על הספר ועל הספרים האחרים של יחיאל דינור, כקורא שחושב שיחיאל דינור, שקצטניק, עשה דבר שישאר לדורות כחלק מכתובים אחרונים, במילים האלה, כמו שיש התנך, כמו שיש ספרים חיצוניים וכתובים אחרונים שלא נכנסו לתנך, אבל שהם עדות נצח לתקופה בתולדות התרבות היהודית, כך הוא כינה את ספרי קצטניק, כתובים אחרונים, שזה טרמינוס טכניקוס לתעודות שהם התשתית של התרבות היהודית
לדורות. כמו אני יודע, כתבים שהתגלו בקומרן, כן? כמו ספרות היכלות שפרופסור אליאור מנתחת וכותבת עליהם ספרים. אני מזכיר את זה, מכיוון שמה שאייזיק רמבה טוען כאן, בניסוח שלי, מר דינור, ברגע שכתבת בשם קצדיק, אתה העלית את הכתבים שלך על השואה מעלה מעלה לדרגות הרבה מעל של עדות אישית של פיינר אחד, מצאת דרך ספרותית, כרוניקלית, אם נרצה להשתמש במילות יחיאל דינור, לקבע לדורות דבר שהוא מעל ומעבר לאיזה חוויה אישית. עכשיו, השאלה היא, אני שואל את עצמי ואני מסביר, ואני מסכים עם אייזיק רמבה, שאחרי שאני קראתי את ששת ספריו של קצדניק, אני מסכים לדעה שמישהו מכם עכשיו אמר, אדם אמר, כן, מדברים על קצדניק כמיסטר שואה, כמי שכתב, כן, את הספרים ש, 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 שמסמלים או שמקבעים מה השואה הייתה וכו'. ואני מסכים עם זה, מכיוון שמה שקצדניק עשה, לדעתי, ברגע שהוא חתם קצדניק ולא יחיאל פיינר, מה שהוא עשה זה לשנות את ה-point of view, את נקודת הראייה בזמן הכתיבה שלו, מהחוויות האישיות שלו, נקרא לו טריק ספרותי, נקרא לו עמדה רוחנית, נקרא לו נקודת ראייה של אחד שלא נקרא יחיאל פיינר, אלא נקרא קצדניק. ומה זה הקצדניק הזה? למה הוא חותם קצדניק? זה שהוא חותם קצדניק, אני מסכם מה שאמרתי עד עכשיו, זה אומר שהוא משנה את נקודת ההשקפה על השואה, וחותם לא בשמו הפרטי, כי נקודת ההשקפה שלו על השואה, ומה שהוא רוצה להגיד, היא באה מתוך נקודת ראות של קצדניק, שגם הוא היה כזה. ולכן, מה זה הפסידונים קצדניק? זוהי תרומתה הגרעינית, לדעתי פריצת הדרך של מוניק דהן בדוקטורט שהגישה ב-2019 לבר אילן, בהדרכתו של פרופסור רומן קצמן, מי שמכיר אותו. שמעתם את השם? בר אילן? אתם שומעים אותי? כן, תודה. לא מכירים את השם. לא מכיר. פרופסור רומן קצמן באוניברסיטת בר אילן הוא אחד החוקרים החשובים בימינו, והחוזק הגדול שלו, עד כמה שאני מכיר, קראתי פה ושם לא הרבה, אבל מה שאני שומע עליו ומה שאני רואה שהוא עושה, החוזק הגדול שלו זה בספרות התיאורטית בחקר הספרות בכלל.
וכמדריך של מוניק דהן, בספר שאנחנו נפרסם עכשיו, שהיא תפרסם במפעל דוב סדן עכשיו, עוד מעט, בשם הפסידונים קצטניק והאחר, התרומה שלו כמדריך הייתה הספרות התיאורטית לגבי סוגים ותפקידם של פסידונימים בספרות העולם ובספרות ישראל. ולכן, ברגע שיופיע הספר שלה, אני חושב שיהיה בו תשובה עד כמה היה חשוב שיחיאל פיינר יחתום כקצטניק בשם, זה לא שם בדוי, זה שם עת, שמשקף א', קצט זה קונצנטרציון סצנטר, זה המינוח הגרמני. ומה זה ניק? ניק. סיומת סלאבית. סיומת סלאבית שגם נמצאת בעברית וביידיש. מה אנחנו אומרים? שיפוצניק. מה זה שיפוצניק? זה אחד שהוא מומחה לעשות שיפוצים. בקיבוץ. סוג של דימינוטיב גם. לא, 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 לא. לא מדבר עכשיו לא על הדימינוטיב, אני מדבר על הניק במשמעות הסלאבית. בקיבוץ, כאשר אני הייתי בא לבית לוחמי גטאות, לחקור את יחיאל פיינר, והיו מזמינים אותי ב-12 לארוחת צהריים בקיבוץ. כי ישבתי שם, הייתי מגיע ב-10 בבוקר, והייתי עוזב אחרי 5 הצהריים כשסגרו את בית לוחמי גטאות, אז היו מזמינים אותי לאכול איתם בקיבוץ. מה עמד באמצע השולחן? הקולבויניק. קולבויניק. הקולבו זה אותה קערה שסורקים שם את הקליפות ואת כל מה שאתה לא אוכל. אבל מה זה עניק? זה סיומת מקצועית. זוהי קערה שלתוכה אנחנו זורקים את הווייסט. עכשיו ברוסית, כאשר המשטר הסטליניסטי היה מגלה, לא, הרוסים היו מגלים, כן, את האנשים לסיביר, כן, את המהפכנים ואלה שלא רצו שיהיו קרובים למרכז, מי שהוגלה לסיביר נקרא ברוסית סיבירניק. סיבירניק. זאת אומרת, כן, המומחיות של אדם שהוא גולה בסיביר, וזה כמובן הופך אותו לסוג מסוים של אדם. קצטניק הופך אותך לאסיר נאצי, סוג מסוים, עם הטראומות שלו, עם החרדות שלו. לכן יחיאל פיינר החליט שהוא לא כותב דווקא על מה שהוא מרגיש אישית, אלא הדמות המרכזית בכל ספרי קצטניק על השואה זה דמות שזה אלטר אגו של קצטניק, בשמו הארי פרלשניק. מה שעובר על יחיאל פיינר הוא קצטניק בשואה, עובר דרך הפילטר של הארי פרלשניק. מה זה פרלשניק? חיפשתי, שאלתי את דינור, ואני אומר לו, למה קראת לדמות המרכזית שהיא מופיעה כל הספרים שלך על השואה, כפרלשניק, והוא
הפילטר שדרכו אתה מתאר מה שעובר על כל היהודים תחת שלטון הנאצי. והתשובה הייתה, אני לא יודע. אני לא יודע להסביר את זה. אבל אני כן הסברתי. ולפחות זהו הסבר אפשרי. אתם יודעים מה זה לש בפולנית? אנא, מה זה לש בפולנית? לש או לש? לש. לש. יש לך מילון? יש לי מילון, אבל זה לש, רק רגע, לש, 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 לש. זה לש, זה גם זה לש, the name of the fish. לא, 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 לא. מה זה מיאל בפולנית? אוקיי, תחפשי. מיאל בפולנית זה היארו. לא, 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 לא. זה, אני מעבר על חומר מסוים. אל תחפשי עכשיו, בפעם הבאה תספרי לנו, תרשמי לך לש, עם הקו על ה-L כנראה, L-E-S-Z במייל. עכשיו אני אגיד. אני מחפשת. אוקיי, אני חיפשתי, והמילה לש זה אבק פחם, שנשאר אחרי שריפה גדולה. זה אומר לכם משהו? זה אומר לכם משהו על המשריפות? על שריפת גופות? פרלשניק. הסיומת ניק אמרנו מי שמומחה או התנסה בלהיות סרח עודף של נשרף. זה גם מתקשר לשם דינור. דינור זה של אש, ודאי. זה מתקשר, אבל יותר מזה, זה מתקשר לשם סלמנדרה. אחד הדברים שעשיתי בשני הספרים שלי שכתבתי על קצטניק, זה לחפש את ההיסטוריה של הסלמנדרה באגדה היהודית ובתרבות העולם. לא ניכנס לזה, אמרנו, אפשר לדבר שעות, אבל בקיצור, בגמרא, הסלמנדרה, ואני לא אביא את כל הציטוטים, היא חיה וקצטניק כותב את זה, כותב את זה באחד ההקדמות שלו. היא חיה שאחרי שיש שריפה גדולה במקום מסוים, לאחר 7 שנים שבוערת שם אש, מופיעה חיה שנקראת סלמנדרה עם 1,000 עיניים, זה מה שכתוב בגמרא בכל מיני מקומות, והסלמנדרה בגמרא היא חיה שדמה הוכר ואיננה נשרפת בכבשן של אס. והיא שורדת. וקצטניק במכתבים שהוא כתב אחרי המלחמה לכל מיני אנשים, משווה את עצמו לסלמנדרה. כמי שבא מהתנורים ומהמסריפות. וזה לא רק פואטי, מטאפורי. באחד הספרים שלו על קצטניק, אני מעלה השערה ומנסה להוכיח שמאוד ייתכן, אם כי הוא לא יגיד את זה ולא אמר את זה אף פעם, שהוא היה חלק מהזונדר קומנדו של אותה קבוצת יהודים שהנאצים השתמשו בהם במסריפות ללוות את היהודים שנכנסו לתאי הגרזים, ואחר המתתם מהצד השני פתחו את הדלתות והפרידו בין הגופות
ולפני ששמו אותם בתנורים, הוציאו להם את שיני הזהב, והורידו להם את השערות, הכל לצורך עשיית רווחים גרמנים מהדברים האלה. אבל יותר מזה, בספר סלמנדרה, אני לא זוכר, אם אני זוכר בפרק 12, קצטניק מתאר מה רואים בתנורים כאשר הגרמנים שורפים גופות לפי שיטה מיוחדת, אני לא אכנס לתיאורים, זה לא הרגע, על פי כל מה שמומחים מתארים מה עשו הגרמנים, כיצד שרפו גופות בשיטה מסוימת כדי לייעל את הקצב. קצטניק מתאר בדיוק את השיטה הזאת. אני טוען, גם התיאור מה קורה, קראו להם דנטיסטים, בין קטעי הגזים למסריפות, שהוא מתאר, ומה שקורה, איך הוא יכול היה לדעת. ובכן, כאשר יחיאל פיין שרד את השואה, זה היה גדול עליו כפיינו, לספר מה קרה לו. זה זניח, אין לזה משמעות. והוא כסופר שכבר בין שתי מלחמות העולם כתב על עצמו כשליח ציבור, מי שיקרא מכם את המבוא לספר השירים שלו, פיונפנט, בגיל 22, הוא כותב על עצמו כשליח ציבור, כמי שכותב את השירים, שהם כולם שירים אישיים, אבל הם מתארים טראומה של חיים בין גויים, של חוסר תקווה לחיות בעולם שהקבלה, עולם טוב יותר, על פי מה שהוא כבחור ישיבה למד, כשלמד תורה וכשלמד גמרא. והוא כותב את כל זה כשליח ציבור, וזה מאוד חזק העניין הזה, וגם אני וגם מוניק דהן עומדים על זה ומביאים מגבילות בעניין של שליח ציבור, בין מה שהוא כותב ב-22, ובין מה שהוא כותב כקצטניק בשואה על תפקידו של שליח ציבור, במבוא לסלמנדרה, כן? מבוא הקדמה שהושמטה מכל המהדורות, רק במהדורה הראשונה ביידיש היא קיימת. פרופסור, למה בוי פרום ישיבה, אחרי, he can write such a almost pornographic book about this Auschwitz with the woman. How it's okay. Possible? Okay, יופי. אנה שאלה פה שאלה, הבנתם? אנה שואלת, הוא תלמיד בחור ישיבה ומשורר? איך אדם כזה יכול כקצטניק לכתוב ספרים פורנוגרפיים? אני מתנצל, אני רק חייב... רגע, לפני שאני עונה לאנה, התגובה שלכם. רק אני רק צריך להגיד משהו על הזמן, או פשוט עוד רגע נגמר. טוב, בסדר. מה הזמן? עכשיו 29. אוקיי, אנחנו חייבים לגמור. אז בכל זאת תגובה, אנחנו בפעם הבאה נענה על זה, ונחזור למוניש, אבל יש תגובה על השאלה של אנה. אנה שואלת שאלה פרובוקטיבית.
מה, בחור ישיבה, איש תלמוד תורה, כותב ספרים פורנוגרפיים בבית אבות? מה קורה? אם אתם לא עונים, אני דורש תשובה. בפעם הבאה, בסדר, כדי לא לקצר בזמן הפנוי שלנו. אין אף תגובה ספונטנית? אנה, מספיק פרובוקציות. בלה, יש לך איזה משפט להגיד? לא בשליפה, אני צריכה לחשוב על זה. אוקיי, אז זאת תהיה חידה לפעם הבאה. התחלנו עם קצתי כחידה, ובינתיים נשאר חידה. שלמה, יש לך משפט להגיד על זה? לא בשלב זה. יאיר? לא בשלב זה, רק עשיתי, דיברנו על ניק, אפשר גם לדבר על קיבוצניק ומושבניק וכו' וכו'. אוקיי, אדם? לי בוודאי יש מה להגיד על זה, אבל... בפעם הבאה, אוקיי. אז אני מצטער שעשיתי לכם פרובוקציות, אבל זה לא אני, זה קצתניק. להתראות ביום שני. יום שני, תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.